מה את עוד? לא יודעת. צלמת? משוררת, שחקנית ותופרת בגדים? אני לא, תופרת בגדים זה סתם, זה סתם, אני לא תופרת בגדים. עוד לא לבשתי אף פעם משהו שתפרתי ממש. עכשיו את טיפה שיכורה או שאני טיפה בלונדינית? עכשיו אני זוהרת. את תעשי סרט. ואת עשי קפה? מה זה הסרט הזה? על משוררים ומשוגעים אחרים. איזה משוגעים? חלקם משוררים וחלקם משוגעים אבל אינם משוררים. רובם משוררים. הנה, את רואה שאת גם? מי שעומד מלפניי ומאחוריי ומצדדיי ומעליי ומתחתיי ובתוכי וזיכרוני ובליבי, בקיבתי וצרותיי ובמגירה ובדמיון ובדפנות של הכאב ובשארית חלום ובאוויר, בשמחתי, בחריקות שבראשי ובצבעים, באווירה, בהבל פה עם ריח רע ובדביקות של ים המלח ובנף כנף של אש וברחש החתולה ובעיניה העצובות ובכל גרגר של חומוס, בברכי החבולות ובריח המעיל, בצרות של אחרים, בהדהוד רחוק של ג'יבריש ובדם שעל הקיר ובילד שהייתי ובמה שלא אהיה, בעשן אגזוז של טוסטוס ובטעם של עלה, במקשים שבמקלדת, בגלי האינטרנט, בחלון של השכנים ובכל אדם חולף, בתיק הצד של אמא, בשעוונית הלבנה, בכנף העוף בפסח, בכל אות במילה ובכל משב של רעש ובפחד מאשמה, בלבכות מבלי לנוח, בלנשום עוד חרדה ובוואקום של המוות שמרגיש רק מי שחי, כל מי שעומד מלפניי ומאחוריי. עליזה בארץ הפלאות. וואי, הנה. חבר שלי מדבר איתה בצרפתית. וואי, פורקווה? עליזה. וגם הפרסומאי המעוצב והשטוח, שמחזיק במקרר פחיות אדומות, שמחזיק בפנקס רק כאלו עם פן, ובארון הבגדים מחזיק רק שמות, שמת על מסיבות וחי פרסומות, נושם רק סמים ומפליץ רק פסמים, שאוכל רק בחוץ וגומר רק בפנים. אפילו בו מצאתי עניין. במקום קטן והומה, בוהמיה תל אביבית ממוצעת, מגמגמת מטאפורות, בולעת דימויים ומעוננת לעצמה כפיים. יפה. היא אוהבת קוצים סורטים במורד הגרון. משתפים אל הקיבה. מתערבלים עם כל מה שהיא לא מרגישה. מוציאים ממנו קצת טעם. דקירות בבטן, מדמות רגש. מין כאב כזה, כמו של אהבה, כמו של פחד, כמו של חיים. רק ככה. היא מקופלת, הוא מלטף, היא ישנה, או שלא. באמת שזה לא משנה. כמו חתול מתקרבל על בטנו, כמו תינוק שנרדם בחיקו. היא ישנה, או שלא. באמת שזה לא משנה. כמו משחק תפקידים ממכר, את ניגון נשמתה הוא לומד, את קצב בטנה הוא מודד. כשהיא ישנה, היא שלו. או שלא. דוד, תביא לי את הספר צייר אותי בוערת. כי לקחתי את הספר הראשון. הנה פה, דוד, על השולחן. ללי, היה לך עוד שירים שרצית ולא קראת? אני אקרא אולי שיר אחד מתוך הספר הראשון שלי. טוב. שירי ללי. על איזה תפאורה מיוחדת, פסנתרה? מדהים. וגם מתחת שנייה. לתורה. אוי.
קבלי את התמונה של... השולחן הזה מתנדנד. הוא לא מתמוטט, את יכולה לשבת עליו. הוא קצת נכון, צריך לסבור כאלה ברגלים. כמה את שוקלת? אני? לא, את, כמה את שוקלת? עידית השלמה. 66. זה לא יתמוטט. עד 70 קילו יכול. צייר אותי בוערת. צייר אותי בוערת כמו רומא. התחיל מראש גלגל עיניים, פה, אף, צריח, גבעות דרך צוואר, כבישי עפר רתומים, ידיים ארוכות ואצבעות ספרים, מותניים, בטן, ממלכת עצב, כל מושבי המלך, פלגי שדות ועמקי אהבה. ירחי וברכי לאט יישרפו, כאות קלון לעתידי, צייר כתם לידה. רוצה לראות כתם לידה? עידית. הנה, זה כתם הלידה שלי. שוקיי שאומנו ללכת הלאה, עד הקרסוליים, מנזרים, כפות רגליים, אצבעות צבא המלך. כמו אוויר שמי ישרף, משמעותי, תתפזר מאפרי, איזשהו פשר, מדי, יותר. שבי, זה הכוח, כל שירה. תודה. אני יודעת שאני רוח ושיש לי גוף. אני יודעת שאני רוח ושיש לי כיסא. אני יודעת שאני רוח ושיש לי רצפה. קיר ימני, קיר שמאלי, קיר קדמי וקיר אחורי. אני יודעת שיש תחתיי רצפת פרקט ותקרה גבוהה. אני יודעת שיש לי כיסא, יש לי מקום, יש לי מצבה. למה להזכיר כאלה דברים? שפרי את עצמך. הנה שוב. יש לי שולחן, יש לי כיסא, יש לי גוף. אני בכל מקרה רוח. רוח משוטטת מעל גוף. ומה לי ולגוף? גוף גופיפון. מה לי ולא? ופתאום החלטתי לקחת גוף. גופיפון שלי המטופח, שאני משקיעה בו כל כך למען הרוח. למען הרוח, גוף. גוף. איזה וידאו? באתי לצלם את עידו יואב יום שבת. משורר מדהים, כולם אומרים כמה אתה דרמטי. באמת. תשתי את הקפה. לא? אני אשתה.
וכי עד כמה מותר לו לאדם לפרוש. וכי עד כמה מותר לו לאדם לפרוש מחיקה של אותה רכות, פעירת היד, כאילו כל הקסם שבמגע כף היד אינו. כאילו לא היה מגיע דבר מעת הנוגע, ואתה הם, סוף סוף ולא אני. תסתכל עליי מפה. וכי עד כמה מוטב לו לאדם לפרוש, והנה אימי. חברתי משכבר, רכה מן הרכה אליי, טובה עד דמעות, ואין בה הרף אחד של גורל אליי. והיא ואני, אין צורך לומר. ותחת זאת פרשתי ממנה. גופי מנוזל, רעי חנויות קסטרו הפזורות בעיר, ואני אדם עד כמה שלכלוך ושריטות מתירים לי. מוטב שאתרצה, שארכב על 4 נערי האש היפים מחלונות הראווה, כרוכי בושם נערי על חשבוני האלם הצורבים את פני האש, ואדפוק אותם אחד אחד. והם מחייכים, חשופים בגופם, מוטב שאתכסה, נסתרים תחת שכבות ראווה של איפור. אינני רואם, אינני חש דבר מהם, והם אותם הם שרציתי גם אינם באור, גם אינם באור, גם ידם אינה מגעת, כולי כמגף היום. 759 שקלים חדשים. למרות השוק, למרות הים, חשבתי על גבר כמו על הרבה דברים. עד שהגעתי הביתה רק אבי היה שם, גורר רגל עצלה, גורר עצמו למקלחת קרה בקיץ לוהט, מחפש צידוקים, מחפש קיצורי דרך, מחפש את הכוסית הזאת שרק החל לשתות, והתרוקנה. הוא גרר אותי כשהייתי ילדה קטנה, לכל מיני מבוכות גדולות, בסדרי גודל גדולות. דרך יפה להגיד דברים. נשבעתי שראיתיו היום, נביא שקר עלוב ותקוע, חולמני ועדין שברגע ניצת רשע בעיניו הירוקות, הקטנות, הקטנוניות, המשחיתות. חשבתי עליו כמו על שיח קוץ באמצע הקיץ, וחשבתי על יתושים, ולא יכולתי לישון. כמו שרק גבר יכול להביאני לחשוב, לנדוד. עלבונות ענק בארץ הגמדים, הנשים והילדים, והייתי משניהם. והוא כאילו כלום, מתרפק על משהו שהיה פעם היה מישהו אחר. נשבעתי שהיה היום בשוק, למרות השוק, למרות עוד הרבה דברים, למרות שהרגתי את אבי מזמן. חיפשתי כל כך להאחז במשהו, חיפשתי כמו הרבה דברים, למרות חסרונו, למרות חוסר סבלנותו. המראות, הריחות, הצבעים, הימים שעברו בשוק, בים, נראה שחיזקו בי משהו. ימים שקידמו אותי בברכה, כאילו לא זכרתי כלום, ובהצלפה ובהתרסה, פתאום כל מה שמחקתי היה שם, אבל לא יכולתי לזהות, להורות בבירור, להורות באצבע, לשכנע מישהו שהנה הנה, מה שאתה נוגע עכשיו, מה שאתה רואה זו מכה, צלקת בין דמותך
כל מה שתברח ממנו וישיג אותך לתמיד. והים, והשוק, והריח, כל אלה רק כדורי הרגעה. יכולתי למלמל איך נשים מתחילות ממקום קשה, איך הכל כל כך באפור בשבילי תמיד. חיפשתי אותך כל כך כמו ריגוש, כמו סוס לרכוב עליו, כלי עבודה, כמו ביטחון, כמו סיבה לחיות. חיפשתי אותך כמו הרבה חסר, כמו הרבה דברים. כמו כדורי ההרגעה שהיו פה, הרגע על השידה, בחדר השינה, עכשיו אינני מצליחה לישון. חיפשתי להתחיל מאפס, להשאיר הכל מחדש, להתחיל ללכת כמו שעשיתי כבר פעם בילדותי, ועוד פעם כשברחתי לתל אביב, ואז לדבר, חיפשתי לפגוש אותך עוד פעם במקום אחר, לביים תמונות חדשות שלי בתור ילדה בבית הילדים. חיפשתי להאשים אותך בן זונה בוגדני, טיפש, תקוע, פחדן ריק ועייף וקמצן, פיך בצל, הרהוריך חבל תלייה, לשונך צלצל, כינוייך כינויי מחלה, שיריך בהלה, ואתה כעוס ואתה מאוים, שמך קנדיד, פם. כי בכל זאת, אגם צח ותמים בעיניך, אם חשבת ברזל, טעית. אם היית שודד מעלי רכושך, הזמנתי אותך ואת המחשבה שנדבר באותה השפה. המצאתי הכל. געגועי אליך, געגועי אגוזים. מחשבותיי אתה גדרות וביצורים, והיום הנני להציע עצמי. היי מיקי. תמיד אהבתי את השירים שלך מאוד. תקריא. לא שאתה טוב בלהקריא, אבל זה השירים שלך. אשתדל. זה נקרא תולדה עולמית. ניתוחי אהבה מתגמדים מול מגמת גבורה וניגודה. כפוי הבחירה, על חשבון שמירת ראש, פתוח ניטור. אי התחשבות נעדרת אכפתיות, משמשת עילה לתירוץ, סירוב, להשחית אופי ולסרס פיתוח עובר. החלפת פתקי ציות, צביטת פיקוד מול אמת, דופק, נהרסת בקפידה, כשמחריש לכוך עצבון הסהר. בלי ליווי, מטעם כבש כל צבאיו המושלכים הצידה, כדי לפנות מדרכת סבך מנודת צו, הפך הדדי. אל יפקיר אב את אדון בניו לעומת בנות אם הכשל הקורס על מנת לשפר מרגש גדוש פאר עם צעדי עידון איזון הקהלת שפל בכרונה מלבד קיפאון הזלת כתם המומס בסיבי גדרם. מילת מילוי מזמרת. הותרה על חגורת כבוד,
לשם הבעת הערכה לעיתויי מתן גזר דין שטרם הושמע מול השופט הסמוי המבקר את בעלה הצייר המבריק, שמעולם לא הסכים לבטא כל הבטחת אימון בשעת זריחה סביב שקעי מיתוג, מנתקי מזג, זבח, כאב, שחרור. סכר מרושת בין פתקי איגוף. אז נדמה הכל לרחש בלתי פוסק, ולפתע אין ולו שריד מפותל ומיובש תחתית. בתגובה מגורה. ההתקלות לא הייתה קשה מכדי לבלוע בתור כדורי עיכול עליונויות על פני אפסיות מאוזנת ומסובכת בקרב על סרבני ערבויות מול ניהול משא ומתן על צריכה דורכת או חריצת דין דורסנית בזהות כפולה הכלולה במסגרת זיווד משבצת כלא לקראת ריפוט פרימת חיסול שדולת ההיגיון מדלג הסבירויות. תזיז את הספרים, תזיז, פשוט תשים את זה, זה לא, זה ספרים למה? כי הם מיועדים להיות בארגזים. כמעט כל השירים שלי, שנכתבו אחרי גיל 10 וחצי, נכתבו בהשפעת סמים, זאת אומרת, או בהשפעת LSD, או תחת השפעת LSD, או תחת השפעת חשיש או אני רוצה מריחואנה. להקשיב. כמעט כל השירים. אוקיי. עכשיו, אז זה בעצם שתי תקופות השירה שלי כמשורר, והתקופה השלישית היא שאני בכלל לא כותב שירה, אבל אני מדבר שירה. למשל, הרבה דברים שאמרתי באח הגדול הם שירה, הם שירה מדוברת. דונית לרופא ומאורותיו והחזיר גב הגיעו לאפריקה. רוח אביבית נשבה וסימרה את נוצותיה של פולינזיה. עכשיו התמרים, הקרקע האדום, הנמלים השחורות. גשם ושמש התחלפו, אבל כשעברו במעבה היער נקלע להם שליח המלך. 2 ימים התעכבו במגדל, והקופים ביערות החמים שאלו זה את זה מדוע בושש הרופא הלבן לבוא.